במסעדות וגם אביזרים מסוכנים הנמכרים לקראת פורים. אתם עדיין יכולים להגיע אלינו לרחוב הקסם 12, זה נושא אחר, בהרצליה, ולקנות כאן תחפושות מוזלות ביריד התחפושות שלנו שכבר מתארגן כאן בחוץ. ועכשיו החדשות. קטעים נדירים על הקורא בישיבת אחוזת יעקב. משה! משה! קום, קום! משה! קום! יאללה, קום, קום, קום! קום! משה! יאללה, קום, קום, ברוכה, קום! מוטי! מה זה? מה זה? יאללה! אמא, מה היה? קום! מה אתה? עובר כל בוקר טוב, מה שלומך? מה ילדים? מה כל הכל? בוקר טוב! מה זה? פאפי! יאללה! קום, קום, קום! זהו! מה יהיה? יאללה! קום! קום! מה זה? שני נושאי 16 ראשונים תוך למעלה מ100 שהזמינו חיל האוויר ינחתו היום בטקס רשמי בבסיס החיל בדרום הארץ. תחזית מזג האוויר צפוי גשם בכל רחבי הארץ והטמפרטורות ירדו וניכר. אתה עוד נועם? אתה עוד נועם? מה? מה זה קרה לך? יאללה! תזדרז, יאללה, קדימה, קדימה. קדימה, תזדרז. רבותיי, בוקר טוב, תזדרז, יאללה. קום, אוסרי, קום. אוסרי, זה איפה אתה רוצה לצלם, אוסרי. אוסרי, איפה אתה רוצה לצלם, אוסרי. איפה אתה רוצה לצלם, אוסרי, איפה. קום, דורן. קום, שמילי, אני אראה אותך, קום בה. קום. איזה מות נקרא כזה. נקרא. תסתכלו מה קורה, העולם לא רואה, ילדים קטנים בפנימיה נמצאים. תסתכלו מה קורה, העולם לא רואה, ילדים קטנים בפנימיה נמצאים. אנחנו נמצאים בישיבת אחוזת יעקב. היום אנחנו נמצאים ליד התלמיד משה טטרואשווילי. משה, מה עבר עליך הבוקר? שלום, בוקר טוב, דבר ראשון, איך אתה מרגיש? הכל בסדר. צופים, איך אתם מרגישים? יופי, אני שמח. תשמע, אני אף פעם לא קרה לי דבר כזה. אני מתעורר בבוקר, מדריך נכנס. המסגן זל צ'אבג'ו יאמן, נכנס בבוקר, בא לוקח לי קרי, דופק לי בראש. משתגע בן אדם, אני אומר לך. אני פיתחתי טראומטיות חופשי בלב. זה לא הולך ככה, אני הולך ברחוב, אני מדמיין מדריך, בא רודף אחריי. זה לא קורה ככה. המסגן זל צ'אבג'ו יאמן. הוא בא בבוקר, מושך לי שמיכה, עושה לי זוגופרת בשערות. הוא חושב מה, אני גרוזיני בלי רגשות? זה לא בסדר מצידו, באמת. תודה רבה אדוני, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. שלום, אנחנו נמצאים בישיבת אחוזת יעקב. לידי נמצא התלמיד מוטי נמיזאדה. מוטי, ספר על שהותך פה בישיבה. אני כבר 6 שנים נמצא פה בישיבה הזאת. יש לנו מדריך, קוראים לו גדי כהן. כל בוקר הוא נכנס לי לחדר, הוא מעיר אותי, הוא מעיף לי את השמיכה, לוקח את זה שנותנים בו ידיים, שופך עליי מים. מה זה זה? זה לא צריך להיות ככה. הוא תופס לי את הרגליים, מעיף אותי מהמיטה. לא צריך להיות ככה. יש לנו
יש לנו ככה פה סדר, אני פה 6 שנים, זה לא הולך ככה. כפי שראיתם, התמונות מדברות בעד עצמם. אך סבלם של הילדים ממשיך לאורך כל היום. גם המנהל, מר ברושר יצחק, או כפי שמכירים אותו כולם, בשמו סופר מריו. לא טומן ידו בצלחת ומוסיף לסבלם של הילדים. גם בעת ביקורי במוסד לא ניסה המנהל להסתיר את התנהגותו הנלוזה, ולכן הייתי עד למראה מזעזע נוסף. הנה תמונות מן האירוע. שאני גבות מתמרס. קשורים למנות לשבת, עושים אותם טרום קבלת השבת, כמו למשל, סגרנו את זה השבוע, ומחדד את זה, עניין של 2 מקרים אחד אדם צריך להשלים פרשיותיו עם הציבור, ככה מופיע במהלכה, עם הציבור, 2 מקרים אחד הוא סתם מבלבל את השכל. יאללה, תראה כבר, נמאסת עלינו! נמאסת, תראה כבר, אנחנו רוצים מהפכה, אנחנו לא מוכנים לזה! אתה אומר לנו שיחה 5 דקות, תעשה פה הרצאה! נמאסת עלינו! יאללה, בוא נעש אותו מותי! תלך! הסנדלים זה המוקד, נכון? סנדלים בגשם. אנחנו נמצאים בישיבת אחוזת יעקב. אנו נמצאים ליד התלמיד משה טטרואשווילי. שלום מותק. שלום, מה שלומך? ברוך השם, איך אתה מרגיש? איך הילדים בבית? הכל בסדר, הכל בסדר. איך אתה מרגיש? משה, שמעתי אתה ממורמר. אני לא ממורמר כמו שאני כלשן כפרודדיס מותחנו לו. מנהל בא בבוקר, בשוגע. אומר לנו 5 דקות הרצאה, עושה לנו שיבוב, עושה לנו הרצאות ימין ושמאל. השם לא עליכם, אמן אמן. עושה לנו קם בבוקר, עושה לנו בוקר טוב תלמידים. אני רוצה להגיד לכם, הפנימי המלוכלך. בטח יהיה מלוכלך, אתה מביא זבל, איפה נזרוק אותו אז? בחדר או חדר זה רק זבל. נמאס כאן ממנהל זה. בשפה מטאטא רחובות שיטאטא כבר. קשה, זה מה שקורה פה. לא נורא, אמון. תודה מותק.
מוטי, איך עוברים עליך הבקרים עם השיחות של המנהל? אנחנו כל בוקר בראשר יושב בבית הכנסת, קם הולך לשיחה, עומד, במקום שידבר איתנו 3 דקות, 4 דקות, לוקח לו השיחה שלו, זה לוקח חצי שעה, 40 דקות. זה לא הולך ככה. אנחנו יושבים בבית כנסת, כולם יושנים, כולם הראש שלהם למעלה, כולם מורידים תפילין, ובראש שלו הולך ככה. אני הולך אליו למשרד, אני אומר לו, בראש של למה השיחות שלך הולך ככה ארוך? עושה, אני אוהב לדבר הרבה, אני אוהב לדבר. לסיכומו של דבר, המצב מחייב התערבות מבחוץ ושחרור כללי של כל התלמידים. גם כשחזרו הילדים לנסות ולישון מעט לאחר אפיסת כוחות, המשיכו לסבול מהתעללות ושגרמה להפסקת חשמל. כתבנו לא הורשה להגיע לזירת הפשע. יש עמנו עד שעבר על בשרו את הדברים המדוברים. אני רב פורים, לומד במקום במתת שנה שישית. אומנם נישאתי בחיים, אבל תראו איך אני נראה. קשה מאוד לישראל ספוי במקום כזה. הסירים מסעממים מוות, לישון לא נותנים, אוכל לא ממש, הכל כלבים, והמצב בקיצור על הפנים. אנו ממך דברי ביקורת קשים. איך היית מציע לשנות את המצב? הייתי מציע לשנות את כל הנהלת שבאמת ספרנו. הסכמה ל8 בבוקר ב86, ארוחות נורמליות, ובקיצור להעלות אותי לשלטון במקום סופר מריו ולחדש את כל צוות ההורים, ובכך לשפר את מצבנו העגום. אני מאוד מודה לך על השתתפותך בתוכניתנו. תודה רבה לך. ואנו נעביר את המלצותיך למשרד החינוך. הנה תמונות משיעורים שגרתיים במקום. אין צורך במילים. התמונות מדברות בעד עצמן. נראה תמונות בודדות משיעורים. בוקר טוב חברים. באתי ללמד אתכם על פיזיקה. פיזיקה זה דבר חשוב ללימודים. מי שלא מבין ייגש למורה, יגיד לו תביא לי, תעזור לי, אני עושה לכל דברים שאתם רוצים. עכשיו אני רוצה לעשות לכם תרגיל ראשון בפיזיקה שאתם ממש קל ותדעו את זה זריז. תלמידים, אני לא יכול ללמד ככה. אם תעשו בעיות אני אלך למנהל, הוא יפתור בעיות שלכם. תנס. מה באמת, עכשיו באים? תשב בכיסא שלך. פיזיקה זה מובנה מכמה דברים, אתם צריכים לדעת מה זה פיזיקה, אתם תהיו חכמים, גם באלגברה, אתם תלמדו את זה במתמטיקה. חבר'ה, אני לא יכול ללמד ככה! זה פנימט! ככה זה לא מתנהל שיעור! שום שהוא יקום. קום חכה לי על משרד. רוז תקום, תקום. למה כרונה שלך אתה נכנס שיעור זה? понимает. תקום. אל תשב! חמודי, תשב בכיסא שלך, לא מעמוד. מה? השיעור הוא מבנה הדבר... תפסיק לבדל לי במוח לצביומת. תקשיב, אתה רוצה ללמוד, תלמד בחכבה. פיזיקה זה דבר מובנה מכל מיני דברים. תלמידים מופרעים, אי אפשר ללמד אתכם. אני הולך עכשיו לבראש, לא רוצה ללמד כיתה זו, לצביומת, צבאו ככה. קרב הוא בא. עכשיו אנחנו אמורים לדעת את הפורים, כל מיני דברים אנחנו צריכים לדעת. פורים. מה זה אומר? בפורים מותר קום, אתה גם שעמוד שם. תעמוד שם. מה לא רוצה? שקט, מה? לא מעניין, שעמוד שם. תעמוד שם, תפוס את הקר שלו יפול חזק, תפוס אותו. עכשיו, בפורים, את מי יש לנו? מי הכוכבים?
המן. אני יושב. למה מי עוד יושב? אתה רואה פה מישהו יושב? גברת, צא החוצה בבקשה. מרדכי. מי יושב? קופונה. קום. תפוס את התיק שלך, את כל התיק שלך, תפוס את כל הציוד שלך, אוף. לך טייל. טייל ברחובות הארץ. מה עשיתי לו? מה עשית? אתה יושב טוב ושואל אותי מה עשית? טוב חבר'ה, להעתיק. נסחו שאלות. נסחו שאלות על פורים ואני כבר חוזר. אני רוצה, אני כבר בא. התקדם. שקט תלמידים. סיגרות, יש לך בעיה? תפוס את הרגליים שאנחנו פה בית. תפתח את החלון. חרטה, סטודנט! זרקו על לאכול. לא, אם מצידי יזרקו אותך מהחלון. עכשיו, מי ניסח את השאלות הכי טוב פה? אבא, מתווכחים על הרב הייאוש או לא הרב הייאוש? ולכן אומרים אלו מציאות על הייאוש שלו. אם נגיד אבאי, מה אבאי אומר? הוא אומר, אם מצאת כלשהו חפץ, תחכה עד הערב שתוכל להחזיר אם תוכל. הרב אומר, באותו רגע תיקח, למה בכל זאת הוא יתייאש, אתה מבין? לכן, זאת האב הייאוש. חברים, לפתוח ברבנות ולרשום שיעורי בית. מי ומה חלק אבאי לגבי אב הייאוש? רשמתם? אבא מה אמר לגבי פירות מפוזרים? יפה מאוד. כל הדברים אשר עלינו רשמנו יהיו בשיעור הבא. במקום נראים מלאים ובריאים. הדבר הפתיע אותי מאוד, ולכן החלטתי לחקור בעניין. מסתבר שהמוסד אחוזת יעקב אימץ לעצמו את השיטה הנהוגה בחיזבאללה. התלמידים נראים כך בעקבות הפשע הנבזה, והוא הכנסת סטרואידים לפטל המוגש יום יום לתלמידים. זוהי הסיבה למראה הטוב של הילדים, למרות הערבה, והנה הוא לפניכם. יש בידינו קטעים נדירים על הקורא בישיבת אחוזת יעקב. למה? אני רוצה שתיים. לא טוב. אני אומר לך, לא טוב. אני אומר לך, סלמי. זה באמת לא נשאר. ונעבור לפי פי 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 פיתה חומוס דגי.
טרגדיה אמיתית, פתאום לאור היום נגמר לי הביסוויט. נגיד נוסק ביסקוויט, דחונזר לא נשאר גורל אכזר. תתעודד, אין מה לדאוג תמיד, יש ביסקוויט, ולא תפסיק להעמיס לי על זה התחזקית, ויאללה תעמיס לי ביסקוויט, תעמיס לי ביסקוויט, זה טוב, זה אחוז. שנת עגבניות חדשני בבית שעודים והבאתי איתך שלי אבי שעזר לנו בתוכנית. אבי בוא אצלנו בצורה בוא אני צריך עכשיו נתחיל במתכון. צריך לכתוב מלפפון שהכנתי מראש. אבי ייקח קצת קמח, יעשה לנו בצק. אבי ייקח טיפה קמח. אבי, עד קמטן. עשיתי קצת קמח, ואבי ישפוך טיפה כוס אחת מים, ונכין עם זה בצק. אבי שים בצק. אבי. עכשיו, נלוץ לפי קצב הסמבה. אבי, נלוץ לפי קצב הסמבה. הוא יודע הכל הכנו בבית. לפי קצב הסמבה, אבי, לא למי סלסה, זה סלסה. סמבה זה ככה, אבי. אמרתי לך בבית, כן? עכשיו, נוסיף טיפה פפריקה לטעם הטוב, עכשיו, אחרי שזה פלפל, נשים קצת כוסברה גס, שומע, בזונה כוסנימה שלך בזונה, אתה לא תתקדם. אבי, אמרתי לך להיות עוזר, לא להיות אחראי, מפגר. אני עוזר. אתה לא עוזר לי בכלל. עכשיו, אבי, תפסיק לאכול לי את הכוסברה. עכשיו, זה ניתן בשביל הטעם הטוב. אוכל זה אחד והיה טעים מאוד. ניתן טיפה זה שחתכנו, ניתן טיפה, אבל זה טעם אבל לא הכל, זה די טעים מאוד, נכון? ועכשיו נשים טיפה מים לאתר, לערובת. אבי תמחס, יפה אבי. קצב הפסה. אבי, לא קצב, אני אומר לך עוד פעם, סמבה. מתחיק. אבי, לא לאכול, אמרתי לך עדיין לא, אבי. עכשיו, אתה נערבב, ואז... אבי, מה אתה עושה? אבי, אנחנו בשידור חי! אבי, תפסיק! אבל זה שלי! אני אגיד לך לאמא! אבל זה שלי! אני אגיד לך לאמא בצמחה בגלם! עוד פעם רץ! אבי זיכרונה לברכה נפטר מאכילת יתר של קמח בגלם בזונה. הוא נפטר אלינו. עכשיו, שאבי מת, נוכל להוסיף הרבה פפריקה גרוסה ונוכל להוסיף טיפה כזה. ועכשיו נסחט עגבנייה לשם הטעם טוב. סחטנו קצת עגבנייה, נוסיף עוד טיפה מים, טיפה. עכשיו נערבב את הכל לעיסה אחת. אחרי שיצאנו נעשה קובה ואת הכרוב שהבאנו מהראש רק הכין מראש, אז כן מראש נכניס תוך הקובה ואת כל זה נכניס לתנור ל10 דקות. כוס פפריקה, טיפה גרוש כזה בזר, מניק חרון. להוסיף צלחת ריקה לשם היופי. טיפה כרוב כבוש של חשיבה. ומלפפון שחצי ממנו יבש, חצי ממנו לא. השוטם במקרה. וטיפה זעתר לכיף חיים. וזהו, ואת כל זה אתם מכניס את המיקרו ויש לך קובה חבל הזמן.
מה המצב? מה יש לך להצעה? יש לנו ביף בפלה, יש לנו קיפלי, טאפוצ'י. משהו להשביע אותי, אני רעב. בפלה. תביא בפלה. איזה, יש לך כאלה? יש לך כאלה. יש לך טעם אגוזים? יש טעם אגוזים. תביא טעם אגוזים. 4 שקל. תיאבון. תודה אחי. לבד, תביא כמה. תביא כמה, בסדר. בוא, זה בשביל... מה? זה אדמוני. יולה. לך לנדלך. Intelligence computer.